זמן לחשוב, הפודקאסט של גופמן סמארט מרקטינג. יניב, מה שלומך? בסדר, נהדר. קודם כל, אני שמח שבאת אלינו. כיף להיות פה. כיף לארח אותך. ובוא תספר רגע קצת על עצמך, יש לך סיפור לא פשוט. כן, לא, פשטות לא הייתה שם, אבל... טוב, אז יניב בן 43, תל אביבי. אבא של כלב חמוד מאוד שקוראים לו בבי. ג'ק ראסל כזה, שעוד מעט חוגג בר מצווה. בר מצווה זה כאילו בן 100. בר מצווה שכן, עוד מעט 90. כאילו כלב רציני. כן, אני תמיד אומר שהוא יהרוג את כולנו. פולניה כאילו. לא, פשוט יש לו אנרגיות ואתה יודע, סטרס של... הוא שורד הכל. אוקיי. כן. וזהו, ואני המנכ"ל והבעלים של AD, שהיא חברה לאוטסורסינג של technical support, sales, customer success, לחברות מכל העולם. תסביר, אתה חייב פעם להסביר לי שאני אבין מה זה customer success. customer success. זה כאילו אני רואה מלא אנשים בזמן האחרון מתהדרים בדבר הזה. תשמע, הכי פשוט שאני יכול לעשות את זה, יש לך, בנית מוצר תוכנה, בעיקר. כן. זכית ויש לך לקוחות, הלקוחות טובים ומשלמים ומעוניינים להישאר, אבל לא מצליחים להוציא את המירב מהמוצר, או לא באמת מבינים אותו עד הסוף. אוקיי. אז הפונקציה של ה-Customer Success תסביר להם את המוצר, את הערך שלו לעסק שלהם, ובתקווה תדע למצות כמה שיותר את מה שהלקוח יכול להרוויח מהמוצר. זה מה שפעם היו קוראים מנהל לקוח? כן, רק למוצר טכני. אוקיי. כן. טוב, עשינו סטייה קלה, אז בוא נמשיך. אז היום זה מה שקורה, חברה שהיא ממוקמת בפיליפינים, עובדת עם לקוחות מכל העולם, חברות פינטק, סטארט-אפים, קריפטו, גיימינג, זה פחות או יותר העולמות. וזהו, לפני כן היה לי חברת אי-קומרס בסין, בחרתי אותה. לפני כן ניהלתי רשת של חנויות צעצועים באנגליה. בין לבין עשיתי תואר שני במנהל עסקים. זהו, סיפרת לי שעשית תואר שני ללא תואר ראשון. כן. כן, שזה קונספט נורא מגניב. זה הפורסט גאמפ מומנט שלי. אוקיי. כן. עשיתי תואר שני ללא תואר ראשון, בגיל מאוד צעיר ככה התחלתי לעבוד באנגליה, ונוצרה לי הזדמנות די טובה שמצאתי את עצמי בגיל 27-8 פתאום מנהל חברה של 400 עובדים. מחזור מחירות די גדול, ולכן כשעזבתי את העבודה הזאת ורציתי ללכת ללמוד, הבנתי שבעצם יכולה להיות לי אפשרות לעשות MBA בלי תואר ראשון, אם אני מתקבל כזה על בסיס מצוינות. הלכתי על זה, היה נראה לי farfetch, אבל הצליח. תגיד, ולמה לנהל? אתה ניהלת, הקמת, זה למה לנהל, להקים וכאלה? נראה לי שמאז ומתמיד זה הבדם שלי, זה לא משהו שאני... אבל למה, איך אתה מסביר את זה? לא יודע, כנראה... זה כאילו מסוכן כזה לנהל, להקים, לא יודע, מלחיץ. לא יודע, תראה, אני מהילדים האלה שהקימו דוכן לימונדה בגיל 7 בשכונה. וואלה, גם הבן שלי. אתה מבין? נו, סתם. אז כאילו מרגיש לי שזה תמיד היה שם, ותמיד רציתי לעשות כאלה דברים, והחיים רק חיכו שאני אעשה אותם. אז זה די לתחושתי זה בחר בי. כלומר, אתה אומר, אני לא יכול אחרת. לא נראה לי שאני יכול אחרת. שאלתי אותך בשיחה המקדימה, אם עברת פעם בקורפורט, כאילו, אתה יודע, מסורתי, כאילו, זה לא... אני לא חושב שהייתי מסוגל, אני לא חושב שהייתי מסוגל מכל כך הרבה מובנים. אבל איך אתה מסביר את זה? רוב האנשים עובדים בקורפורט, סבבה להם דרך אגב. בסדר, אני לא חושב שמסגרות זה דבר נפלא לאנשים מסוימים ולאנשים אחרים, זה יכול להיות סיוט, ובשבילי זה היה יכול להיות ממש סיוט. אז זה יפה, אבל שבגיל כאילו צעיר הבנת איזה. אני לא יודע, אני לוקח על עצמי, אז לא, אני באמת מרגיש שזה לא הייתה איזושהי החלטה מודעת, זה משהו שפשוט, זה כל כך בי שלא ידעתי אחרת. אוקיי, עכשיו נגיד ניקח את החברה שלך היום. קודם כל, בוא תספר רגע קצת את הסיפור, איך הקמת אותה. אוקיי, אז את AD הקמתי אחרי שמכרתי את החברה שהייתה לי בסין, של אי-קומרס, היה לי שוב איזה שנתיים כאלה שחיפשתי מה אני עושה עם עצמי בחיים,
זכרתי והיה לי תמיד רעיון בראש כזה, שכשחברת האי-קומרס שלי שהיא מאוד הצליחה, והיה אלפי הזמנות, אז הקמתי מחלקה בפיליפינים, והיה מדהים, פגשתי אנשים עם יכולות מאוד טובות, אנגלית מאוד טובה, תודעת שירות מאוד גבוהה, היה אחד הפרויקטים המוצלחים בחברה להקים את מחלקת השירות הזאת שם, אמרתי אולי יום אחד אני אעשה עם ה-know-how הזה משהו. ואז בעיר אחד מתקשרת אליי חברה טובה, שהקימה חברת פינטק, ניהלה אותה גם, מתקשרת אליי, כולה בסטרס, הספק שירות שלי הכפיל לי את הריטיינר, אני רוצה להחליף ספק, אין לי זמן לזה, אתה טוב בדברים האלה, תוריד את זה ממני, תעשה בשבילי את הפרויקט הזה. אמרתי, אוקיי. נתקתי את הטלפון, חשבתי על זה 5 דקות, חזרתי אליה ואמרתי לה, את שומעת, בואי אני אעשה את זה בשבילך. אמרה לי, לך על זה. וככה נולדה אידי. עשיתי את הפרויקט הזה, העברתי את השירות מהחברה שלה לחברה שלי, ואז לאט לאט התחיל להיבנות. ואיך אתה מקים אופרציה שלמעשה עשית הכל מישראל, נכון? עשיתי את הכל מישראל, גייסתי אנשים אונליין. אז איך מגייסים? כאילו... כל הפלטפורמות של הגיוס שיש בפיליפינים ולינקדין, וכמו שהיום, גם היום כשאתה הרי מגייס בישראל, איך אתה מגייס? כן, זה שזה 20 דקות או 17 שעות טיסה, זה לא משנה. כן, אבל יש ארגון, אתה יודע, יש בכל זאת שכר, דברים שאתה... תראה, אז כמו כל יזם, בסופו של יום, כשאתה מתחיל את העסק, אתה המנהל את HR ומנהל שיווק, ואתה מנהל לוגיסטיקה, ואתה הכל. ולאט לאט, אז כשהתחלתי את הפרויקט הראשון הזה, עשיתי אותו כולו, אני מאלף עטף, הייתי כל הפונקציות בפרויקט. אבל ככל שהחברה לאט לאט יותר גדלה, אז אתה מוסיף פונקציות של עכשיו יש מחלקת גיוס בפיליפינים, ויש מחלקה שעושה שכר, ויש מחלקה... וזה הכל אנשים שאתה לא מכיר אותם. זה הכל אנשים שלא... לא מכיר אותם, כלומר, לא לחצת להם יד. לא, כן, רק אולי ל3-4 שהם ההנהלה הבכירה. ולמה דווקא פיליפינים? חוץ, כאילו, רק בגלל הנסיבות? להסתמך על הניסיון עבר, כן. באמת ראיתי שיש כוח עבודה, שהוא כוח עבודה מאוד מאוד טוב, שמגיע להם גם יותר הזדמנויות ממה שיש להם שם, והחיבור הזה... טוב זה אומר? טוב זה אומר, קודם כל רוצה לעבוד, עם תודעת שירות מאוד מאוד טובה. אנגלית מאוד טובה, מאוד סקילד, אנשים שהם היום, שאנחנו מרימים פרויקט ללקוח, אני יכול נניח ולדוגמה, לקוח הוא אפליקציית שופיפיי, שעושה ככה וככה לאתרי e-commerce. אז אנחנו מסוגלים להביא אנשים ברמת התאמה וניסיון ו-hands-on skills, בכל מה שקשור למה שהלקוח יצפה מהם לעשות, שהם כבר 80% trained. הם יודעים כבר לעבוד עם כל התוכנות וכל הדברים, וזה... אם אתה משווה את זה למקביל שלהם בישראל, שהוא כנראה יהיה סטודנט, אז הוא אולי חכם, אבל מבחינת הסקיל צריך ללמד אותו להשתמש באסנה. והלקוחות שלך הם ישראלים? הלקוחות הם מכל העולם, יש הרבה לקוחות ישראלים גם, אבל כן, יש לקוחות בארצות הברית, בקוריאה. ותגיד איך זה עובד המאץ' הזה בין ישראלים לפיליפינים? תראה, קודם כל תתפלא, אני חושב שישראלים הם בין הלקוחות הטובים שיש. אוקיי. באמת. למה שאני אתפלא? לא, כי אתה יודע, כי יש איזושהי, כאילו, אומרים עלינו הישראלים, שאנחנו קשים, שאנחנו שאנחנו רוצים, לא אוהבים שלם, לא נכון, יש לי הלקוחות הישראלים שלי מדהימים. לא, יש בזה, בוא, כאילו. אז אוקיי, אז יכול להיות שזה גם תלוי באיזה תחום אתה. הקטע הוא שאנחנו, כאילו, יש לנו את ה-DNA, ואנחנו גם יודעים להסתדר עם כל אלה שלא רוצים לשלם וכל זה, אז אנחנו יודעים להחליק את זה. לא, אז אני אומר, זה גם, אז קודם כל זה גם ברמה הזאת, אבל גם ברמה שאיך שמנהלים את העובדים וגורמים להם להרגיש להיות חלק מהחברה, ההבנה של איך להדריך ואיך להתייחס, ורוב הלקוחות הישראלים עושים את זה בצורה יותר טובה מלקוחות אחרים. לא, אבל אני מתכוון איך עובד המאץ' הזה, תרבותית, אולי זה עובד סבבה, אני לא יודע. תראה, בסך הכל הפיליפינים הם, כמובן שיש הבדלים תרבותיים, אבל אני חושב שגם בינינו אפילו פה יש הבדלים תרבותיים מאוד מאוד מהותיים. כן, דיברנו קודם שיש בתל אביב וזה 5 תל אביב. נכון, בדיוק. אז אני חושב שבסוף החלק הנוח, על אף ההבדלים התרבותיים, זה שלפיליפינים בדרך כלל יש אופי מאוד נוח. הם מאוד adjusting, הם מאוד, שוב, הם באים עם תודעת שירות מאוד גבוהה, הם רוצים לרצות בסוף אותך, לתת את ה-value, הם באים לעבוד, אז בקטע הזה אני חושב שנורא קל to adjust to them,
יש פערים תרבותיים, אבל הם לדעתי בטלים ב-60 לvalue שמקבלים. ותגיד, איך אתה, כשאתה עובד, לנו יש עובדים בחול, כשאתה עובד עם מישהו בחול, איך אתה בונה ביטחון עצמי? הרי הוא יכול להיעלם לך יום אחד. תשמע, זה כמו כל מערכת יחסים, אני חושב שאתה מציע מספיק value לצד השני שהוא בוחר אבל פסיכולוגי זה נורא מסובך, שיש לך מישהו, מה המרחק לפיליפינים? כן. אז בואי נספר לך סיפור. כרגע, מה המרחק? המרחק מה, בקילומטרים? בטח אני יודע, זה 4,000 קילומטר, נראה לי. לא יודע, אף פעם לא חשבתי על זה. נראה לי יותר. יכול להיות שאפילו יותר, כן. לא משנה, יושב מישהו לצורך העניין 4,000, 5,000 קילומטר מפה. זה כאילו יש פה חסם פסיכולוגי מאוד מאוד משמעותי. הוא כאילו בתרבות שונה, יושב 5,000 איזה. נניח אתה נותן לו ידע והוא יכול להעלם לך. אז זהו, תראה, הרבה אנשים אומרים לי את זה, אני אף פעם לא הרגשתי את זה, אולי בגלל שלפני כן גם ניהלתי גם חברה ברימוט, חברת e-commerce מסין, ואז לי אין את החסם הפסיכולוגי הזה, ואני אתן לך דוגמה, בסדר? יש לי עובדת שעובדת שנה, קוראים לה שון, היא עובדת בגיוס, מחלקת גיוס. אוקיי. ושון שהגיעה, היא באמת הייתה כל כך חסרת ביטחון, שכאילו, אם הייתה עולה לפגישה והייתי שואל אותה שאלה, מרוב ההתרגשות, היא לא הייתה עונה. היא הייתה מאוד מאוד מתרגשת, ותמיד אחרי הפגישה, הייתה אומרת למנהלת שלה שהיא שוקלת להתפטר. כי פשוט היא כל כך נרבס מלדבר איתי, אז כאילו, ועברה שנה, שון עובדת, והיום במקרה היה לנו עם המחלקה שלהם, בבוקר היה, אנחנו קוראים לזה קופי סשן, אנחנו יושבים, שותים קפה בבוקר ביחד, ומדברים, וכל קופי סשן מישהו אחר, מסביר במשך 20 דקות, חצי שעה, על משהו. נותן איזה... והפעם זה התורה של שון. ובמשך 20-30 דקות, היא דיברה מול כל המחלקה, על איזה... cultural festival, משהו כזה שקורה בפרובינס שלהם, פעם בשנה, והסבירה עליו, וטה. ואמרתי אחרי זה, דיברתי עם המנהל שלה, ואמרתי לה, אני מקווה שאת כאילו מדברת איתה, ואומרת לה כמה את גאה בה על זה, וכמה זה לא מובן מאליו, שבתוך שנה היא עשתה שיפטינג כזה, שהיא לא מסוגלת לענות על שאלה, מרוב התרגשות, לדבר מול כל המחלקה, במשך 20 דקות, חצי שעה, זה מדהים. אז אני חושב שבסוף, אם יש איזשהו פרסונל טאץ' עם העובדים, זה יכול להיות גם בזום, זה יכול להיות גם עניין של איך שאתה מתייחס לדברים. גם הועיל גם כשחגגנו לשנה, שבוע לפני, אז קנינו לה גם גיטרה, גיטרה אקוסטית, שזה היה החלום שלה, אז היא בכלל... רגע, ותגיד, באדי, איך כאילו הגיוס עובד? זאת אומרת, אתה הרי מגייס, אני מניח בשביל לקוח. עד כמה אתה משתף את הלקוח בגיוס, איך התהליכים? הלקוח מאוד, פחות בתהליכים ה-backdoor, אבל בפרונט בסוף הלקוח בוחר מי ייכנס לצוות שלו, אבל יש תהליכים שהרבה לפני כן של, קודם כל סורסינג של אנשים מתאימים, לאחר מכן רעיונות ראשוניים, מבחנים ראשוניים, אחרי זה רעיונות שניים, אחרי זה assessment של הלקוח, ואז עם כל האינפורמציה וכל הפילטרים האלה, בסוף הלקוח מקבל כמה מועמדים סופיים, שמהם הוא בוחר מי הוא רוצה לעבוד. תגיד, כמה זמן נמשך תהליך גיוס כזה? זה תלוי במורכבות. אני שואל, כן, תמיד יש לי תחושה שאצלנו תהליכי הגיוס הם ארוכים יותר מדי. תשמע, אולי אתה מראיין פיקי, אפשר. לא אצלנו, באופן כללי, בישראל, מועמד צריך זה, ולעבור עוד שלב, ולעבור פסיכוטכני, ולא יודע מה. אני גם חושב שזה קצת מגוחך, אבל באופן כללי... אז אנחנו רגילים לזה, אבל כאילו... תראה, אצלנו, אני חושב ש... קודם כל, תלוי גם לאיזה תפקיד. אם אתה מתראיין למשרד ג'וניור, אז מן הסתם גם בארץ לא יעשו עכשיו 7-8 רעיונות לדעתי למשרד, אבל בארץ קצת יותר מג'וניור והלאה כבר מתחילים באמת להגזים מדי לדעתי. כן, והוא צריך, והזה, והעמיתים, נכון, וגם השומר של הבניין צריך לראיין אותו, וכולם... אז איך אתה מתמודד עם זה? כי הרי הפיליפינים לא מחכים, זה שוק תחרותי בסוף. אז כאילו זה לא שיושב שם הרבה, תראיינו אותי 7 פעמים. אנחנו עושים תהליך שיש בו 3 רעיונות, סך הכל, 3 רעיונות, אז אני חושב שאנחנו לא מגזימים מדי. אבל בצד לקוח, גם אני מתאר לעצמי שיש. לא, כולל הצד לקוח, אנחנו עושים 2 רעיונות אצלנו,
צד לקוח אחד, בו ברעיון הזה הוא בוחר, אנחנו גם מתקשרים ללקוח עד כמה זה באמת חשוב לנהל תהליך שהוא פרנדלי גם לעובד ולא רק להם, לכן גם אם לקוח לוקח קצת את הזמן, בזמן שלוקח לו לתאם רעיון, או שפתאום רוצה 2 או 3 רעיונות, אז אנחנו יודעים רגע לנהל את כל התהליך, כי אני חושב שבסוף זה הדבר שאנחנו עושים טוב, אנחנו מנהלים את התהליך הזה ומגשרים על הפערים התרבותיים, האישיים, בצורה שהיא קצת יותר טובה מהארגון הממוצע. עכשיו, למה לגייס בפיליפינים? שוב, אני חושב שהפיליפינים מביאים איתם... לא, אני מתכוון למה לא לגייס פה. למה ארגונים בכלל מלכתחילה באים אליך? כי אני חושב שאם תיקח לכל אורך שרשרת הערך של... בכלל, מה עושים בעסקים, כן? אז בכל התחום שלנו של גיוס עובדים, ובספציפית לתחומים האלה, אנחנו מביאים באמת יכולת קורפרט לעסק שיכול להיות עסק מאוד קטן, וגם לעסק שהוא יותר גדול, אנחנו עדיין, אם תיקח בכל הפרמטרים של מהירות, של גמישות, של עלות, אנחנו פשוט עושים את זה יותר טוב. אז במחיר של עובד אחד בישראל, אתה יכול להקים מחלקה של 4 אנשים בפיליפינים, שכנראה ידברו אנגלית קצת טוב יותר, שכנראה יבואו קצת יותר סקילד לתפקיד מלכתחילה, שכנראה יישארו יותר זמן בתפקידם, כי הם רואים בזה כקריירה ולא כתפקיד זמני עד שהם מתקדמים לתפקיד ב-DevOps או לא יודע מה. אז בכל... שגם, אגב, DevOps, פעם מישהו צריך להסביר לי מה זה. אם אתה רוצה, אתה מוזמן. נשאיר את זה לפרק הבא, אבל כי פשוט זה נושא מרתק בפני עצמו, חבל להפסיד. כן, לא, כמה אנשים שלא שאלתי, כל אחד נתן לי הגדרה קצת אחרת. אבל אני חושב שבכל פרמטר, שוב, של מהירות, גמישות, עלות, איכות, אנחנו מצליחים להתעלות בתחום הזה, לא בכל תחום. אני חושב שזה בעיקר גם בתחומים שהם פחות אסטרטגיים לחברה. כמו? כמו, לדוגמה, לשירות לקוחות הוא מאוד חשוב. אם אתה תיתן שירות רע, אתה תאבד לקוחות, ללא ספק. אבל אם אני חברה שעכשיו מפתחת אפליקציה לחדרי כושר, שירות לקוחות הוא לא יכולת אסטרטגית. הפיתוח הוא יכולת אסטרטגית. והפיתוח, אתה עושה אותו גם? לא, אנחנו לא עושים פיתוח. UI, UX, חבר'ה, זה לא. לא, אנחנו עושים שירות, אנחנו עושים KYC, אנחנו עושים תמיכה טכנית, אנחנו עושים... זאת אומרת, דברים שהם באמת פחות ליבתיים. נכון, נכון. ואז מרכיב הסיכון גם יורד. נכון, קודם כל אני חושב שקל יותר ללקוח to engage בתחומים האלה ולעשות outsource לתחומים כאלה שהם לא בליבת העשייה של החברה. וגם כשהם רואים תוצאות שהן טובות ומהירות, אז בדרך כלל זה כבר בא מצד הלקוח של אוקיי, רגע, אנחנו צריכים גם מישהו לעשות קטלוג בבק אופיס, אנחנו צריכים גם פונקציה של KYC, אנחנו צריכים גם admin assistant, ואז כבר ההתרחבות באה מהצד של הלקוח. ותגיד, כשאתה מסתכל על השוק הזה, של העבודה מרחוק, למה אתה מחייך? אני מסתכל איתך על השוק הזה, בוא נדבר עליו. מה אתה רואה שם? מה, מבחינת עתיד? כן. תראה, אני חושב שהקורונה באה והוכיחה לכולם, קודם כל, שזו אופציה. לפני הקורונה, הרבה אנשים בכלל לא היו מודעים לזה שזו אופציה. שוב, יש מחסום פסיכולוגי כזה ש... אז קודם כל, מאז הקורונה... לא הבנתי, חשבתי שהקורונה זה אופציה, כן. כן, הקורונה היא אופציה פחות נעימה. אוקיי. אבל... זה אופציה לעבוד מרחוק, זה אפשרי, זה קורה. במהלך הקורונה, החברות הכי גדולות והכי מסובכות בעולם, עבדו כולם מרחוק, והחברה שרדה. והחזירו אבל. יפה. עכשיו, שאלה, למה החזירו? זה כבר שאלה בפני עצמה, תראה. לדעתי התשובה פשוטה. יש תשובה שיכולה להיות מפיננסית לפסיכולוגית, לדעתי החזירו, פיננסית זה לא, החזירו כי, אתה יודע, החברה רוצה שזמנו של העובד יוקדש לחברה. אני חושב שאת זה אפשר למדוד בהמון צורות מבלי שהעובד במשרד, מתוכנות שהן dedicated לעניין, מפשוט יכולת לייצר מטריקסים לעובד שאתה רואה, במיוחד בתחום שלי, אתה יודע, העובד עושה משמרת, אתה רואה כמה טיקטים הוא ענה, אתה רואה באיזה מהירות הוא ענה לטיקטים, אתה לא צריך שהוא יהיה במשרד בשביל זה. אילון מאסק כזה, שאי אפשר לחשוד בו שהוא לא אדם מתקדם, זה טכנולוגי, מחזיר את העובדים דבר ראשון. תראה, אני מסכים שהוא האדם הגאון ביותר בעולם, זה עדיין לא הופך אותו לצודק בהכל. אוקיי. אני חושב שגם בתחומים שהוא בעיקר בליבת העשייה שלו, שזה נכון. אז אותו משפט תקף לטראמפ? הפוך. אותו דבר הפוך. יפה, יפה, כן.
אבל אני חושב שבתחומים בליבת העשייה שלו, שהם בעיקר חדשנות, אז שמה באמת לדעתי צריך איזשהו קולבוריישן של אנשים שהוא, ועוד פעם, אני לא חושב שעבודה מרחוק היא פתרון מושלם לכולם, להכל, בכל זמן, בכל תעשייה, ממש לא. אבל אני חושב שבהרבה מאוד תחומים, זה לגמרי אופציה יותר ולידית ויותר טובה. אני יכול להגיד על התחום שלי, בסוף ברגע שאנחנו עושים רימוט מאלף עטף, אז קודם כל אני יכול לגייס טלנט מאיפה שאני רוצה. הפיליפינים זה מדינה מאוד גדולה, שם 2,000 איים, יש שם 200 ניבים שונים של השפה. אם היה לי רק משרד במנילה ובסיבו, ולא יודע, אז הייתי יכול מוגבל לגייס 100 קילומטר רדיוס. זהו. פה אני יכול לגייס מאיפה שאני רוצה, ואני לא מוגבל, וזה יתרון אדיר. מעבר לזה, גם יש את העניין של, בפיליפינים אנשים נוסעים בממוצע 2 לכל כיוון לעבודה. אתה מבזבז 4 שעות ביום, תוסיף לזה את הסטרס, תוסיף לזה את הכסף, אתה חוסך לעובד את כל זה, קיבלת ריטנשן. אתם מרוצים בעבודה. יפה. נדבר על תל אביב? יאללה. אז אתה תל אביבי, תסביר למה. אני חושב שתל אביב... זה זן נכחד כזה, לא? לא, נראה לי שאנחנו פשוט קצת, אתה יודע, התחיל להיות לנו לבן, אז אנחנו, נדמה לנו ככה כבני דורנו עוזבים, אבל... אתה אומר, אנחנו זן נכחד. בדיוק, אנחנו זן נכחד, יש זן חדש, הוא לגמרי בתל אביב, זה פשוט, אתה יודע, מחזורים. אני עדיין שם, כי... עד מתי? לדעתי די לנצח, אני חושב שזו אחת הערים הטובות בעולם, באופן כללי, ובארץ בפרט, אני חושב שמה שהעיר יודעת להציע לי, תרבות, בילויים, סביבה שהיא סביבה שמעניינת אותי. אני לא יודע איך הייתי מתמודד עם שקט. תגיד, איך תל אביב ביחס ללונדון? אם אפשר להשוות. כנראה שיותר ידידותית לנו בטוח. יש בשמש שלי, זה דבר מאוד חשוב. אני בלי שמש, אני כמו פרח שקמל. קראתי לעצמי עכשיו פרח, וואו. לא, יפה. אבל כן, אני צריך שמש, אז בלונדון יש המון, זה עיר שהיא mind blowing במלא מלא תחומים, במיוחד בתרבות, באמנות, בדיזיין, בביזנס אופרטוניטיז גם, עיר מאוד מאוד שרק תיקח, אבל היא לא יודעת לתת לנו את תחושת שייכות נראה לי ובית שיש בתל אביב, זו גם סיבה שחזרתי לארץ. יפה, פעם, קפץ לי לראש עכשיו, יאיר לפיד אמר שתל אביב זה עיר מכוערת עם הרבה פינות יפות. לעומת ירושלים שזה ההפך. אחד הדברים היחידים שאני אסכים עם הבן אדם, אבל כן. כן, כן, אנחנו לא מדברים על הבן אדם, אבל האמירה היא מעניינת. כן, זה עיר שכן, מלבד אזורים מסוימים שיש בהם ארכיטקטורה יפה, זה עיר שאי אפשר להתעלם מהחיור הארכיטקטוני שלה, כן? איך נאמר, אבן גבירול הוא לא הפנינה הכי גדולה. אבל אתה יודע, אתמול נסעתי בערב באבן גבירול, והופתעתי מכמות החפירות שמצאתי שם, וגם אתה יודע מה עוד הופתעתי? הופתעתי מזה, הרבה זמן לא נסעתי שם, הופתעתי מזה שהכל המבורגרים. כן, זה קטע, זה לא היה, אני לא זוכר את זה מפעם, הכל המבורגר והמבורגר. מה כאילו הקטע? אני חושב שהקטע, אקסל יכול להסביר את זה טוב, אתה יודע, הבינו מסעדנים שבזה יש כסף. פעם זה היה אלכוהול, זה ונגמר. אתה יודע, פעם מישהו אמר... לא, אז רגע, אני אדייק, זה כאילו המבורגר והמבורגר וחפירות. כן. זה קומבינציה כזאת. כן, ותרד לצד יותר דרומי של העיר, זה יהיה חפירות מסוג אחר, אבל כן, כרגע העיר, אם נחזור עוד שוב לאמירה, יש בה הרבה פינות יפות, אבל יש בה הרבה גם דברים שאתה אומר, אוקיי, נראה כמו קובה קצת, לא, not in a good way, כן. אבל... קובה זה בכל מקרה לא ב-good way. כן, אבל... איזה קובה התכוונת? קובה המדינה או קובה המאכל? לא, אולי גם וגם, כן, בדיוק. איזה ערבוב אקלקטי כזה, כן. בקיצור, אז... אני אוהב מאוד את העיר. אני גר גם מעל בר יין, אז זה כזה כל טיול עם הכלב יכול להפך פתאום אתה מוצא את עצמך עם 20 אנשים. מעניין. יפה. אז יניב, מה אתה מאחל לעצמך? מה אני מאחל לעצמי? וואו, שאלה טובה. ולנו. לא ציפיתי לשאלה הזאת, שאלה טובה. אני חושב שלהמשיך לגדול.
להמשיך להתפתח. זה משהו שהוא בכל צורה אפשרית, משהו שהוא, אם אנחנו עסוקים מדי, אנחנו לא מקדישים לו מספיק זמן ומחשבה של... ולגדול זה אומר? לגדול ברוח, לגדול בחברים, לגדול באהבה. פשוט להרחיב יותר את האופקים לכל מיני תחומים שיעשו את החיים הרבה יותר מעניינים. מעולה. אז יניב, קודם כל תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה שהרחת. כיף גדול לדבר איתך, ולצופים ולמאזינים, תודה רבה שהייתם איתנו. וניפגש, בואו נסתכל למצלמה, נגיד שלום, וניפגש בפרקים הבאים. תודה. יאללה ביי. תודה רבה. תודה רבה.